שבי בנוח, או שתשבי עם רגליים שנוגעות בקרקע בצורה יציבה. מתחילים בנשימות. אוויר נכנס בשאיפה דרך האף, ובנשיפה משתחרר דרך הפה. כל שאיפה את מעמיקה אותה והופכת אותה לאיטית יותר. ובכל נשיפה האוויר משתחרר בכל פעם לאט ולאט יותר. את שואפת אוויר פנימה, עמוק, חלל החזה מתמלא, חלל הבטן מתמלא, ומשתחרר לאט ובאיטיות. את ממשיכה לנשום בקצב שלך, ותחושה של נוחות, תחושה של רוגע, מתפשטת בכל הגוף. תנשמי. ועכשיו, תוך כדי נשימה, הגנת מלאכים. אני אומרת בקול רם, ואת בלב. מימיני, מיכאל. משמאלי, גבריאל. מלפניי, אוריאל. מאחוריי, רפאל. ועל ראשי, שכינת אל. תנשמי. תרגישי איך הכנפיים של המלאכים עוטפות אותך מכל הכיוונים. אם זה בחיבוק, אם זה בליטוף, תרגישי את הנוכחות. מעלייך נפרסת כיפת אור עצומה. היא נפתחת